דמות מרן הרב עובדיה עליו השלום, שאישה איתה באה אליו, אומרת לו שהיא חולה או שיש לה בעיה או שיש לה זה, יושב ובוכה איתה ביחד. הוא הרגיש שהצרה שלה זה הצרה שלו, בכל צרתם לא צר. יש לה קדוש ברוך הוא לא צר, אז גם הצדיק הוא בכלל הקדוש ברוך הוא בטל אליו, הוא מרגיש את הצער של עם ישראל. אז איך אפשר רבותיי לשבת בחימוק ידיים, לראות צרה של כל כלל ישראל, של שמד, שהולכים להפוך פה את כולם לגויים. להגיד אני לא מצביע, אני לא בסרט הזה, עזוב, זה פוליטיקה, עזוב, הרב דיבר היום פוליטיקה. מי שמדבר ככה מדבר עליי על לשון הרע, מדבר על כל גדולי ישראל לשון הרע. אנחנו עוסקים בפוליטיקה? אתה תשמע אותי כל השנה מדבר פוליטיקה, זה מעניין אותנו הדברים האלה? אותנו מעניין תורה. כל אחד מאיתנו, אחים יקרים, צריכים להתחזק בימים הללו ולהכיר את עצמנו וההתבטלות שלנו כלפי הבורא. בנו של העולם, אני הקיסקיס, קופה נדרסת, תשתחווה, אני מתבטל אליך. מה אתה אומר לעשות, אני עושה. ימין ושמאל, ושמאל שהוא ימין, אני מאמין. אפילו אומר לך על ימין שהוא שמאל, לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל, אבל אפילו אומר לך שמאל שהוא ימין, ימין שהוא שמאל, תאמין. התבטלות, לי אין שכל, אני זורק את השכל ואני מאמין בך. כל אחד מאיתנו יתחזק ויחזק.